שלום לכם, יש לנו פייסבוק? מצוין, בואו נתחיל. התקנת האפליקציה וכניסה לחשבון הן פעולות חד פעמיות, אותן תצטרכו לבצע בפעם הראשונה שתפעילו את האפליקציה במכשיר. אז התקנו את האפליקציה והתחברנו לחשבון, ועכשיו נלמד איך משתמשים בפייסבוק. בואו נכיר את המסך הראשי. חשוב שתבינו שאפליקציות מתעדכנות מדי פעם. אז יכול להיות שהיא תראה קצת שונה, אבל כרגע נתייחס לפעולות העיקריות שניתן לבצע בפייסבוק. אמרנו פייסבוק, אמרנו חברים. בואו נראה איך מחפשים אנשים שאנחנו מכירים ומוסיפים אותם לרשימת החברים שלנו. תגידו שלום לזכוכית המגדלת. היא יודעת לחפש הכל. אנשים, דפים עסקיים, פוסטים, פרסומים שאנשים כתבו, קבוצות ועוד. נחפש שם של אדם שאנחנו מכירים. שימו לב, יכול להיות שהאדם שאנחנו מחפשים קבע את שמו בפייסבוק באנגלית או בעברית או בשפה אחרת. אם יש מספר אנשים שרשומים בשם דומה, נוכל להיכנס לפרטי הפרופיל שלהם כדי לוודא שהם אכן אלו שהתכוונו אליהם. אם כן, נלחץ להוספה. כדי לבקש מהם להצטרף לרשימת החברים והחברות שלנו. ברגע שיאשרו את בקשתנו, הם יצטרפו אוטומטית לרשימה. אתם מוזמנים ומוזמנות לחפש ולהוסיף עוד חברות וחברים. את בקשות החברות שאנחנו מקבלים מאנשים אחרים נראה באותו מקום. אפשר לגשת לשם דרך המסך הראשי. בדקו האם אתם מכירים את האדם לפני שתוסיפו אותו לרשימת החברים שלכם. אם תרצו, אתם יכולים תמיד להפסיק לעקוב אחרי חברים, כלומר לא לראות יותר פרסומים מהם, וגם להסיר אותם מרשימת החברים שלכם. אם אנחנו רוצים לראות מי ברשימת החברים שלנו, אנחנו יכולים להיכנס לתפריט הראשי בחשבון ולעיין ברשימת החברים והחברות. לחיצה על שם האדם תציג את הפרופיל שלו ואת ציר הזמן שלו. הפרופיל יציג את הפרטים שהאדם בחר להציג על עצמו, למשל תמונה, שם, יישוב מגורים וכדומה. ציר הזמן יציג את רצף הפרסומים של אותו אדם וגם פרסומים שאנשים אחרים כתבו בציר הזמן שלו. אתם יכולים לגשת גם לפרופיל האישי וגם לציר הזמן שלכם כדי לראות מה פרסמתם ומה אנשים אחרים פרסמו אצלכם. מה שמופיע כאן עשוי להיות ציבורי, כלומר גלוי לכולם בפייסבוק או מוגבל, לחברים בלבד, תלוי מה קבעתם בהגדרות הפרטיות שלכם. על זה נדבר עוד מעט. מזהים את לחצן דף הבית? כאן בעצם הכל קורה. דף הבית מציג לכם את כל הפרסומים, פוסטים, סרטונים, תמונות ועוד שאנשים בפייסבוק משתפים. תחשבו עליו כאוטוסטרדה של פוסטים שמוצגים ואחר כך מתקדמים הלאה. אתם צופים בהם כרגע ואחר כך הם ייעלמו באופק, כמו מכוניות נוסעות. רק שנבין, בכל דקה של כל יום מפורסמים אלפים רבים של פוסטים בפייסבוק. דף הבית שלנו יציג לנו בעיקר פרסומים של החברים שלנו, או של אנשים שקשורים לחברים שלנו, או פרסומים בקבוצות שאנחנו חברים וחברות בהם, וגם פרסומות, מודעות, בנושאים שפייסבוק סבור שמעניינים אותנו. הפרסומים שנראה למעלה בראש הרשימה יהיו לא בהכרח כאלו ששותפו אחרונים, אלא בעיקר אלו שצברו הכי הרבה פופולריות, כלומר הכי הרבה אנשים התייחסו אליהם בזמן הכי קצר. גם אתם יכולים לפרסם. איפה אנחנו מפרסמים? תלוי איפה אנחנו נמצאים. בדף הבית, בציר הזמן של חבר או חברה, או בתוך קבוצה. גם על זה נדבר בהמשך. בואו נפרסם בדף הבית. נלחץ על תיבת הטקסט ליד תמונת הפרופיל שלנו ונקליד את מה שאנחנו רוצים לפרסם. אפשר גם להוסיף תמונה או סרטון מתוך הגלריה של המכשיר שלנו. לא לשכוח ללחוץ לפרסום. טיפ, נוכל לראות את הפרסום שלנו בציר הזמן שלנו. בדף הבית הפרסום שלנו יהיה ציבורי, אלא אם כן הגדרנו אחרת, והוא משותף ברצף הפרסומים הכללי, כלומר הוא יעבור באוטוסטרדת הפרסומים בפייסבוק. חלק מהאנשים יראו אותו עובר וחלק לא. תלוי מתי הם נכנסו לדף הבית שלהם,
תלוי אם אתם בדרך כלל מתעניינים ומגיבים לפוסטים אחד של השני, וזה תלוי בעוד כמה דברים. מה שחשוב שתבינו הוא שככל שיותר אנשים יגיבו וישתפו את הפרסומים שלכם, ככה הפרסומים האלה יגיעו ליותר אנשים. שוב, אלא אם הגבלתם אותם מראש. אז צפינו בפרסומים של אנשים אחרים ופרסמנו בעצמנו. מה עוד אפשר לעשות כאן? אפשר להגיב לפרסומים של אנשים אחרים, לשתף אותם ולהוסיף להם רגש. לייק למשל, אהבתי. כדאי לדעת, פייסבוק מייצרת לנו התראות על פרסומים חדשים, על תגובות שקיבלו הפרסומים שלנו, על סימוני רגש ועוד. כדאי להיכנס ולהתעדכן בתגובות שהפוסטים שלנו מקבלים. עוד דבר שכדאי להכיר בפייסבוק הן קבוצות. קבוצות פייסבוק יכולות להיות סביב תחום עניין או נושא משותף, למשל קבוצות שעוסקות במכירת וקניית דברי יד שנייה, קבוצות לפי יישוב מגורים ועוד. רוב הקבוצות הינן ציבוריות ואפשר להצטרף אליהן. לפעמים צריך להגיש בקשה להצטרפות שתמתין לאישור מנהל או מנהלת הקבוצה. התראה על הצטרפות לקבוצה נראה בסמל ההתראות ולכן כדאי להתעדכן. בתפריט הראשי שלנו נוכל לצפות ברשימת הקבוצות בהן אנחנו חברים וגם לצאת מהקבוצה אם נרצה בכך. בתוך הקבוצה נראה פרסומים שפורסמו על ידי חברי וחברות הקבוצה. בתור חברי קבוצה גם אנחנו יכולים לפרסם בה. מי שיוכל לצפות בפרסומים שלנו בתוך קבוצה הם קודם כל חברי הקבוצה. בחלק מהקבוצות אפשר לשתף פרסומים מחוץ לקבוצה, ובחלק מהקבוצות המנהלים הגדירו שאי אפשר. דבר אחרון וחשוב הוא הגדרות הפרטיות. בתפריט הגדרות הפרטיות תוכלו להגדיר המון אפשרויות. מי יכול ליצור אתכם קשר ולשלוח לכם בקשת חברות? מי יכול לצפות בפרטי הפרופיל שלכם? מי חשוף לפרסומים שלכם? ועוד ועוד. חשוב מאוד שתיהנו בתפריט זה ותתאימו את האפשרויות לפי רצונכם. זכרו, הרשת היא מקום ציבורי. יש בה הרבה מאוד מידע. פרסמו רק מידע שאינו אישי, ובדקו היטב את מקורו של מידע שאתם צופים בו. המידע ברשת עובר בקלות, ויש לכך הרבה מאוד יתרונות, אבל חשוב שנהיה זהירים וזהירות. אז מה היה לנו? למדנו איך לחפש, להוסיף ולנהל את החברים שלנו בפייסבוק. הכרנו את הפרופיל ואת ציר הזמן. הבנו איך מוצג המידע בדף הבית ואיך אפשר לפרסם בפייסבוק. למדנו כיצד להגיב לפוסטים של אנשים אחרים, וגם איך מצטרפים לקבוצות. לסיום, הכרנו את תפריט הגדרות הפרטיות בחשבוננו. וואו, למדנו המון היום. קדימה, לכו להתנסות ושיהיה בהצלחה.